זה אחי, זה הטעימה הקטנה של השחרור. כי אתה יודע שאתה אוהב את המציאות רק כש... שנייה, רק כשממש רע לך, ובכל זאת אתה בסיפור. עכשיו, זאת הסיבה שבגללה יש נפרדות. כי אם לא הייתה נפרדות, איך הייתה מתבטאת? וכמובן שזה מהיבט מסוים, כן? אבל אם לא הייתה נפרדות, איך היה מתבטא שאתה אוהב את המציאות? בגלל שרע עכשיו שאתה אוהב את המציאות, אז אתה חווה עוצמה גדולה. כי אם הכל כרצונך תמיד, אז אין לך את ההזדמנות לאהוב את המציאות. אבל כשיש לך נגד רצונך, אז עכשיו יש לך הזדמנות לאהוב את המציאות. זה הרעיון. שאלות על הנושא הזה? מה השאלה? קיבלת אותי, קבלה. למה היא לא יכולה לקבל אותו כמו שהוא, ושלא שמעתי את השאלה הראשונה שלה. אוקיי. ואתה אומר ש... יש פה שני צדדים. צריך מה? לסבול או לוותר על משהו כדי לדעת שזה אהבה בזוגיות. לא, לא, אני אמרתי שאת יודעת שאת אוהבת, את יודעת שאת אוהבת משהו באמת, רק ביום שאת אומרת, תראה כמה אני מוכנה לוותר למענו. אף פעם את לא מוותרת על שום דבר? על שום דבר. אז מה זה אהבה בעינייך? אהבה? איך יודעים שזה אהבה? אהבה שאני מבינה אותו, הוא מבין אותי ואני מוותרת על שום דבר. זה אומר שנחמד לך איתו. רגע, רגע. אוקיי. בוא תבטא מה זה אהבה. בוא נשאל שאלה. אנחנו נתווכח על זה? לא, ממש. אני פשוט אומרת לך, איך זה? כן, בסדר, בסדר, אוקיי. אז אוהבים, אני לא מוותרת, לא יודעת, אני לא מוותרת על תואר נגיד. שלי, לא יודעת אם זה שלי, אני נהנית מכל הרגע, לפחות בזמן הזה, כאן ועכשיו, ומקבלת אותו כמו שהוא, וזהו, אין לי יותר לא שאלה ולא תשובה ולא מה שקוצה. אבל תראי מה את אומרת, מקבלת אותו... וכל אחד אחר... שנייה, לא, יפה, זה בדיוק מה שרציתי להגיד. אוקיי. יש כמה פרספקטיבות. אוקיי. יש פרספקטיבה אחת, שבן אדם אוהב את כל העולם. אין דורך. מה? בסדר, שנייה, עכשיו שאתה אוהב את כולם. עכשיו, נגיד שאתה אוהב את כולם, אז אם כולם בעיקרון טוב לך, כי אם אתה אוהב את כולם, אם אתה באמת אוהב את כולם באופן שווה, אז אם כולם טוב לך. עכשיו, אבל שזה בסדר. אבל יש בין בני האדם דבר שנקרא זוגיות, וכל אחד מגדיר את זה אחרת. וכל אחד מגדיר אהבה של זוגיות אחרת. כל אחד, מה שבראש שלו, זה מה שהוא עושה. אבל יש... תפיסה מסוימת שאומרת שזוגיות זה שאני אוהב מישהו יותר ממישהו אחר. זכותך להגיד, אני נגד הקונספט שאומר שלאהוב מישהו יותר ממישהו אחר. אני צריכה לאהוב את כולם ובלי תנאים, ואם אני אוהב את מישהו אני צריכה לאהוב את כולם כמוהו. לא תיאוריה, לא תיאוריה. אני לא אומרת תיאוריה. אני אומרת מה שאני מרגישה. כן, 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 בסדר, זה לגיטימי. לגיטימי לגמרי שתגידי אני אוהבת את כל העולם, ואיתו אחי, לא, נגיד שכן. אומר על העיקרון, אבל, יש דבר, יש אחד מהפירושים של המילה זוגיות, אחד מהפירושים, כי כל אחד מפרש איך שהוא רוצה, אחד מהפירושים, עכשיו יש כאלה שאומרים, מה זה זוגיות? אם יש לך משפחה וילדים איתו. מה זה זוגיות? כל אחד יש לו את ה... מה, איך אתה יודע אם זה זוגיות? אם אתה איתו כמה שנים, זה הסימן. איך אתה יודע זוגיות? אבל אחד מהדברים של זוגיות, זה שיש לבן זוג או לבן זוג, יש איזה פריבילגיות שאין לאחרים. עכשיו, זכותך להגיד... אולי זה... מה? סליחה, אולי זה בשלבים הראשונים של בניית הזוגיות? לא, לא, אחרי, אחרי. אחרי? אחרי, אחרי. עכשיו, מה זאת אומרת? כי אם אתה כל כך... עכשיו, זכותך להגיד, אני לא רוצה לאהוב מישהו יותר או מישהו אחר, אני אוהב את כולם באותו מידה, אני עושה עבודה פנימית, שאני אהיה בשווה, שהכל יהיה אחד. זה לגיטימי. אבל זוגיות... אנושית היא קצת שונה מזה במה שאני מדבר, כי זוגיות אנושית זה אומר שברמה הפנימית אני אוהבת את הכל באותו מידה. את היטלר, את זה, כולם באותו מידה, בלי תנאים, בלי זה. בלי תנאים, נכון, כי בלי תנאים אני יכול לאהוב את כולם בלי בעיה. מה שאתה רוצה, אם זה בלי תנאים אני אוהב את כולם. אבל בעולם שלנו אנחנו לא חיים בלי תנאים, אנחנו חיים עם תנאים. קר לי, זה חם לי, אבל אם אתה בלי תנאים, מה אכפת לך שקר לך? אם אתה בלי תנאים, מה אכפת לך שהאש שורפת אותך? אתה אוהב את האש? בלי תנאים. לא, לא, אבל כואב לי, אז עם תנאים. זאת אומרת, אני אוהב את האש, היא שם. אם היא שורפת אותי, לא, יש לי תנאים. אני אוהב את הגוף שלי כשהוא חולה, כשהוא בריא, לא כשהוא חולה. את התנאים, ואני אוהב את השמש כי היא לא שורפת אותי, יש לך תנאים. נפי, אז עכשיו,
ברמה הפנימית, בן אדם צריך להגיע למצב שהוא יאהב את הכל בלי תנאים. זאת אומרת, מבחינתו גם מחותכים אותו לחתיכות, הוא אוהב את זה בדיוק כמו שמחברים אותו לחתיכות. אותו דבר. זה אנחנו מרכיבים עוד זה. אותו דבר. אבל זה בפנימי. אבל באינטראקציה ביום-יום, אתה לא חי בלי תנאים. מצד מסוים אתה חי בלי תנאים, נשאלה בעוצמות. רגע, לא צריך להגיד. אין שאיפה לעשות? לא, יש, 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 אבל זה בפנימי, בלב אתה, בלב, אני יכול לאהוב את המוות בלי תנאים. אבל ביום יום אני לא יכול לאהוב את המוות, אני לא יכול לאהוב את המוות בלי תנאים, כי אני לא רוצה אותו בכלל. אני עושה פעולות כדי להימנע ממנו, אני לא אוהב אותו, אני לא אוהב את כל המציאות בלי תנאים. בפנימי בתוכי, אני אוהב את הכל בלי תנאים, אבל באינטראקציה, אם אתה רואה כלב, אתה בורח, כאילו, אתה אוהב אותו בלי תנאים, מה אכפת לך שנשאר אותך? שנשאר אותך, אתה אוהב אותו בלי תנאים. יש לך, עכשיו, יש דברים ש... עכשיו, זה לא אומר שאת הכל אתה צריך להציב תנאים. אתה מחליט איזה תנאים להציב, למי להציב אותם, באיזה עוצמה להציב אותם, כי יש דברים שאתה עדיין אוהב אותם בלי תנאים. נגיד לדוגמה, אתה אומר, את אומרת, אני אוהבת את כל האנשים בעולם בלי תנאים מאיזה מוצאים. בלי תנאים, לא אכפת לי מור אשכנזי, ספרדי, זה בלי תנאים. יש כאלה שהם יותר משוגעים, אומרים, לא, אני צריך שהוא יהיה אשכנזי ומהארץ הזאת. זה תנאים מיוחדים. עכשיו, מה שאני בא לומר, מה אני מנסה לומר? אני מנסה לומר שגם, עכשיו תראי, החיים פה הם עם תנאים, איך שלא מסובבים את זה. יש לך, אתה אוכל לפי, יש תנאי, אם זה טעים לי או לא טעים לי, אם זה בריא לי או לא בריא לי, אתה לא אומר, אני אוכל כל אוכל בלי תנאים. לא, תלוי. עכשיו, אבל העניין הזה הוא, זה כמה עוצמה אתה נותן לתנאים. לדוגמה, את אומרת, דוגמה, בן אדם נורמטיבי, יש דברים שהוא לא מציב תנאים, הוא אומר, אני אוהב את כל האנשים, לא אכפת לי מה הגובה שלהם, ואני מעריב איזה דברים כאלה, אבל עדיין הוא כן מציב תנאים בדברים מסוימים. הבריאות שלי, זה. עכשיו, זוגיות זה המקום, עכשיו, ברגע שאתה מציב תנאים בעולם, כי נגיד, את לא תאהבי את כולם, נגיד לדוגמה שמישהו מפריע לך לישון בלילה, שכן, את תעירי לו על זה, אבל נגיד לדוגמה בן זוג, אז אמור להיות יותר פריבילגיה, זה לא אומר שהוא צריך להפריע לך כל לילה, אבל את אומרת, לא משנה, לא משנה, אני אכיל אותו, אני אדבר היום. לא, זה נצטרך. לא, לא, זה משנה. לא משנה, אני מדבר על העיקרון, זה לא משנה. עכשיו, אני בא להגיד שביחס שאת מתייחסת לאנשים, לכל האנשים בעולם, יש דברים שאת מקבלת את כל האנשים בעולם בלי תנאים, אבל יש דברים שאת כן מציבה תנאים לאנשים. אני מוכנה לדבר איתך בתנאי שלא תצעק עליי, שלא תרים על היד, שלא... זה... דוגמה, נגיד שאת נמצאת בזה עם אנשים, ואת פתאום עייפה. את הולכת הביתה. את לא אומרת, כי את אומרת, אני אהיה איתך בתנאי שאני לא אהיה עייפה. אם אני עייפה, אני אלך הביתה. עכשיו, הרעיון הוא שבזוגיות, זה כאילו המקום שבו אתה אוהב יותר את הבן זוג שלך בלי תנאים. זאת אומרת, את כולם אני אוהבת עם תנאים ברמה מסוימת, ואצלו יש לי הרבה פחות תנאים. עכשיו, למה יש הרבה פחות תנאים? כי יש יותר אהבה. כאילו, אם לא את, נגיד, כן נגיד את, אבל בלי קשר אליו, דוגמה, נגיד אם את מתייחסת לכולם בדיוק באותו מידה, מבחינתך הפקיד של הביטוח הלאומי, ואחמדינג'אד, וראש הממשלה, והבזוג שלך את אותו יחס. זאת אומרת, אני אכפת לי מהחוקים שלי, אף אחד לא ילך ימין או לשמאלה. זה בסדר, אבל זה לא קשור לזוגיות, כי זה עוד אחד שרק נותן לך שירותים, סרוויס. דוגמה, כאילו, הוא ספק שירותים. אני עכשיו צריכה את זה ואת זה, אתה נותן לי את השירותים האלה, אני מקבל את זה, לא נותן לי לך. איך זה עובד? את הולכת לחנות מכולת. זאת אומרת, לא, יש לך למכור לי את זה. כן, אין לך, אני הולכת, זה הכל. אז זה התנאים שלי. לפני, אמרת משהו. שבן אדם... אתה דיברת על זוגיות, ודיברת שם. אם יש לזה, זה, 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 אני נשאר את זה. לא, אני אסביר את זה, עכשיו אני מסביר את זה. דוגמה, נגיד, את הולכת לחנות מכולת. את יש לך תנאים. לפני אמרת. לא, אני אסביר את זה, נחזור לזה עוד פעם. נחזור לזה עוד פעם. נגיד, את הולכת לחנות מכולת. יש לך תנאים. אני צריכה היום לאכול את זה ואת זה ואת זה. זה התנאים שאני רוצה לקנות את זה. עכשיו, את אומרת לה, תגיד לי, יש לך? אם אין לך, אני לא קונה. יש לך, אני קונה. זהו, זה התנאים. ואם אתה תמכור יותר מה שאני יכולה לשלם, אני לא אקנה.
אני לא אעבוד שעות נוספות בשביל, כי אני, אם אין לי את הכסף, אני לא אשלם. יש לך, את כאילו עכשיו, עכשיו הבן זוג, עכשיו, כל האנשים בעולם, את יכולה להסתכל עליהם בצורה פונקציונלית. זאת אומרת, אני רעבה, אני אוכלת, לא רעבה, לא אוכלת, טעים לי, עכשיו, בזוגיות, את יכולה להגיד, מבחינתי, יש בן אדם, נחמד לי להיות איתו איתו, ונחמד להיות איתו איתו. דוגמה, שזה בסדר, זה לגיטימי. אבל אז, הוא לא שונה, וכל בן אדם אחר, גם השכן, אם היה לי מוצא חן לדבר איתו, הייתי דברת איתו, לא מוצא חן, בשנייה שלא מוצא חן, שק, לא, לא מדברת איתו. עכשיו, נגיד שדוגמה, את הולכת ברחוב, פתאום יושבת על הספסל, פתאום איזה מישהו פונה לך מדבר איתך. אם אין לך נחמד לדבר איתו, תדברי איתו, אבל מה יקרה אם הוא פתאום יכעס עלייך? את ישר הולכת, את לא, אפילו, אפילו לא מנסה, אה? אני לא צודק. אוקיי, ואם הוא יצעק עלייך? אני אגיד לו תודה. אוקיי, תגיד לו תודה ותרחי. כן. יפה. זאת אומרת, את אומרת, אתה לא תצעק עליי, תגיד לצעק, אני הולכת. עכשיו בסדר, לא משנה על העיקרון, יש לך תנאים מסוימים, מתך לפי תנאים, את לא בלי תנאים בכלל. יכול להיות שיש איזשהו תנאים. דוגמה, מישהו ברחוב בא לך ואומר לך, תני לי 100 שקל אני צריך, תני לו. יכול להיות. רוב הסיכוי, אוקיי, תתחילי לתת לו, אחרי שבוע אין לך, בסדר? נניח אמרת. מה זה נניח? לא יהיה לך עכשיו. נניח נתתי, בנדל, נו, זה... לכולם? אוקיי, כולם, לא? 100,000 שקל. טוב, אני אפגיש, אני נשלח לאנשים, מי שרוצה כסף, אבל נתחיל מספרים גדולים, מספרים גדולים. רוצה את הדירה שלך. כך. כך, סדר, אוקיי, הנה, אחד עם פחות מצוקת דיור. כן, את כל הכבוד מרות שלי, אתם צריכים לזה, הנה יש תואר. לא, גם לנו יש אוהל שם, לא לדאוג. ראש עם הסיסטר. מה שאני מנסה לומר, תקשיבי, כל צורת חשיבה היא לגיטימית. אבל מה שאני מנסה להסביר, שבזוגיות, בעיקרון, אין בזה מה אמור להיות. זה לפי מה שרוצים, תגיד לא בעלי. בסדר, אבל בעיקרון, מה שאנחנו מדברים, זוגיות כאילו, את אומרת, הבן אדם הזה, אני מוכנה לעשות משהו למענו. דוגמה, שאת מכינה אוכל בצהריים, את לא מכינה אוכל לכל השכונה, את מכינה אוכל לך ולבן זוג שלך. למה? נניח, את לא מכינה, אבל בסדר, הוא אוהב, אבל אני לא מכינה כמובן. לא, כי היא מחלקת. אני מכינה לכל השכונה. אני לא מכינה, אבל זה לא נכון. לא, אבל תהיה רציני, זה לא נכון. את לא מכינה כל צהריים בכל השכונה. תלוי. מה תלוי? זה לא תלוי, כל צהריים מכינה לכל השכונה. הוא מדבר על העיקרון. בפעם האחרונה שהלכת למכולת, את חשבת מה השכנים שלי צריכים? את אומרת לה, מה אני צריכה? לבן זוג שלי מה הוא צריך, לא? יפה, זאת אומרת, זאת אומרת. זאת אומרת שאת נותנת משהו, פריבילגיה, לבן זוג. אוקיי, שיהיה. עכשיו, איך את יודעת? העדפה מסוימת. נכון. דוגמה, נגיד שעכשיו במקולת שאת הולכת, לא חושבת, נגיד לדוגמה ששמעת, שהשכן אמר לאשתו, אני צריך לקנות חלב. עכשיו במקולת את קונה חלב לשכנים, ואת יודעת שהוא צריך חלב, את קונה חלב לשכנים? לא. אבל אם מישהו, אבל אם הבן זוג שלך לא אמר לך שהוא צריך חלב, את יודעת שאולי הוא צריך, בקשר את אתה צריך? יש הבדל. עכשיו, למה? כי הוא בן זוג שלך, והוא לא בן זוג שלך, יש איזה הבדל. גם וגם, אתה מתכן? מה זה, גם בן זוג וגם לא בן זוג? לא, כי השכן הוא לא בן זוג שלך. אז מה, צריך לקנות לו חלב? לא, אם הוא יבוא לבקש מעניין. לא, אבל זה אם הוא יבוא לבקש מיוחד. עצם זה שאמרת שהוא בן זוג, אתה כבר מעדיף. זה עצמו לגדל. תעצור, תעצור. תלוי גם מה הוא יבקש ממך. אם הוא מבקש ממך. לא, אבל לא, אני לא אמרתי, אמרתי כשאת הולכת לקנות מלכתחילה במכולת. אתה צודק פה. מה שאני בא לומר, שיש איזה יחס מסוים, ולא מדובר. עכשיו, איך תדע, איך את יכולה לדעת, עכשיו, הכל מושלם תמיד בכל מקרה, עכשיו, אבל איך את יכולה לדעת עד כמה את באמת אוהבת את הבן אדם? אני צריכה לדעת. לא, אני לא אומרת שאת צריכה למדוד. אל תמדדי, שכחי, תמחיקי. עכשיו אני מסביר עוד, אני נותן עוד אופציה. אני מודד, אני מודד. אני מודד. בסדר. אני מודד. אבל איך אתה מודד? אתה מודד כשאתה רואה כמה אתה מוכן לוותר בשביל הדבר. עכשיו תקשיבי, בוא נסביר לך משהו. נגיד... רגע, עצור. הוא רוצה. למה לא מרגיש? למה לא מרגיש את הקוסמה? אני מסימן לכולם, רק שאלתי אם הוא רוצה. אבל למה שאלת את זה דווקא? כאן, בגיון בזיקים. שאלתי את זה אונליין. יאללה, אני כזה. דוגמה, שנניח את רוצה להשן בחדר שינה. או. ומישהו מהרחוב אמר לך, אל תשני בחדר שינה שלך. אתה.
לא, לא, מישהו מהרחוב. אתה לא מהרחוב. ונניח והבן זוג אומר, אבל זאת לא מה שנמצא. זה משהו שמוכן לוותר עליו. בוא נלך יותר מזה, בוא נלך יותר מזה, נגיד שהיה אורח, נגיד שאתה אורח מבחוץ, אומר לך אל תעשן בבית שלך, תגיד מה זאת אומרת, אני רוצה לעשן בבית שלי, אבל אם זה בזלום שלך, תגיד אני אכבד אותו כי זה גם הוא גר איתי. אז זה אותו דבר, כאילו זה בדיוק אותו דבר מה שסיפרת, בבית שלי, אנחנו גרים את זה. אז יודעת למה אני מתכוון, עזבי, תפנת אותי, עכשיו תקשיבי משהו, בוא נגיד ניקח אוכל, יש אוכל שאת אוהבת, את מכינה לפעמים אוכל? מה זה? תמיד. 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 מה... הכל. אוקיי, כמה את משקיעה בלהכין אוכל? 10 דקות. לא יותר מ-10 דקות? 20 דקות. מקסימום? מקסימום. עד 20 דקות, אוקיי. מה לוקח לך להכין 20 דקות? אנחנו לא עושים קורס. לא עושים קורס. לא, אבל תלוי מה... לא, יכול להיות שהיא מוציאה, היא מכינה מוציאה מהמיקרו. תקשיב, 20 דקות. 20 דקות. אוקיי, עכשיו מה לוקח לך לכם 20 דקות? מה? לא יודעת, אני לא דוגמה. לא, אני דוגמה. בוא, אני לא דוגמה. אוקיי, מה את הכי אוהבת לאכול? זאת השאלה שלי. אני אין לי אוהבת. תקשיבי. אני אוהב אורז, נו, מה זה שאלה? נניח אורז. לא, אני מנסה לומר שאיך אתה יודע עד כמה אתה אוהב את האוכל, לפי כמה שאתה מוכן להשקיע כדי להכין אותו. אני יכולה להכין אוכל, מה שבאמת היא שעתיים מכינה ב-10 דקות, באמת. אני לא דוגמה. מה הסוד? הסוד זה לא אני. זה כולל גם הזמן של התנור, היא גם גורמת לתנור לעבוד בהם. התנור, היא רק עומדת על התנור ללחץ, ישר... בטורבו. כן, הוא רק רואה אותה ישר משרף, מהלחץ ומשל צורך. וגם לא מוציא אותה סרוך. לא, רגע, אני לא, אני רוצה לסביר משהו אחר. אוכל, לדוגמה, אם אתה לא ממש אוהב את האוכל, אתה אומר, אני מוכן להשקיע בשבילו כמה דקות, אבל בשביל ארוחה טובה, אתה מוכן לפעמים להשקיע כמה שעות. אתה הולך וקונה את המצרכים, ומשרה את זה. למה? כי אתה אוהב את האוכל הזה. זאת אומרת, אם אתה אוהב אותו, אתה מוכן לעשות הרבה דברים למענו. לדוגמה, אנשים כל כך אוהבים לגור מתחת בית שכתוב שהוא שלהם, שמוכנים לעבוד מאוד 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 קשה בשביל שיהיה כתוב שאת רואה את הבלוק הזה, הוא שלך. זאת אומרת, הם כל כך אוהבים את זה שהם נותנים למען זה המון. זה הרעיון. עכשיו, מי לא עובד בשביל זה? מי שלא חשוב לו. איך אתה יודע כמה משהו חשוב לך? לפי כמה שאתה מוכן להשקיע בשבילו. זה לא... אין פה... זה לא תהיה... אם אתה לא משקיע מאמץ, אז אתה לא חשוב לך. לא, אני אמרתי, זה לא מספיק חשוב לך. השאלה היא כמה. בדיוק. דוגמה, נגיד שיש לך נעליים. יש דברים שאת מוכנה, נגיד שיש לך כאבי גב. אומרים לך, צריכה נעליים מסוימות. יכול להיות שאת אפילו תזמיני אותם מחול, ויכול להיות שאפילו תסעי לחול ותביאי אותם. כי זה חשוב לך. אבל אם זה סתם, את לא תשקיע. תלוי. עכשיו, נכון? זה תלוי כמה זה חשוב. עכשיו, מתי? עכשיו אני אוסיף עוד דבר. מה אמרנו? שאיך אתה רואה כמה זה חשוב, לפי כמה שאתה נותן. אבל אני אחבר את זה למה שאמרתי לה. כדי לתת למישהו, זה חוויה של צמצום. וזה לא כל כך קל. אני רוצה לדבר על הקטע הזה שנייה. אורן, תודה רבה. לא, אז אני אגיד עוד משפט שאני אשכח אותו. תכף אני אגיד עוד משפט. אתה אם תשכח, זה בסדר, כי אתה כבר יודע את מה שאתה רוצה להגיד. תקשיב, העניין כזה, העניין הוא שאתה יודע שאתה אוהב כשקשה לך, אבל מה שאני מנסה לומר, שהקשיים בכל מקרה קיימים. זאת אומרת, אתה לא צריך להתאמץ להמציא קשיים, זה לא אומר, טוב טוב, בוא נריב ונראה נצליח להשלים אחר כך. זה לא... בכל מקרה החיים, מפה ומשם, יביאו לך איזה משהו קשה, כאילו, זה יכול, זה לא דווקא בגלל...